מה? אוקיי, מה קורה פה? איפה אני נמצא? הגרסה המוארת של הכוכב של הנבל המעצבן הזה. ולאן נעלמתי בדיוק? איפה אני? המצלמה קולטת אותי? טוב, זה ייכנס לפספוסים. יש לנו פספוסים בכלל? טוב, היה כבר פרק אחד ולא היו פספוסים, אז בטח התשובה היא לא. אז הצלם לא יכול לחתוך את זה בעריכה. הנה, יופי. כן, בדיוק. איפה אני נמצא? רק רגע. אני נמצא בגן עדן? אבל זה לא הזמן שלי. למה הגעתי לפה? טוב, מזל שלפחות לא הגעתי לגיהנום. נורא מואר פה. אם יש פה מקדונלדס. מעניין אם יש פה מקדונלדס. זה היה דרמטי. לא מתאים. רק רגע. אני בעצם ויתרתי על החיים שלי. וממילא לנבל הזה יש סיכוי להגיע. אני יודע את זה בגלל שראיתי את הפרק הקודם. וואו, הייתי ממש שחקן משכנע. וואו, האפקט של זה שאני מת, זה היה ממש שודי. בקיצור, מה הולך פה? איך הגעתי? רק רגע, למה אני שואל את זה? אני כבר יודע. אולי יהיה לי טוב פה, אבל אני לא יכול לוותר על החיים שלי בשביל להציל את מפעל הגיבורים מהנבל המעצבן הזה. אני צריך לעשות משהו. מה זה היה? רגע, מה קורה פה? מחלפים מיד? את האמת שזה מרגיש קצת נעים. ברוכים הבאים לגן העדן, יחידת רוקה. קבל נשק לשעת חירום. וואו, זה נוח. וזה ענקי. וזה גדול וזה חזק. אבל למה יש לי להשתמש בו? הוא יעזור לך למקרה חירום. יש כאן משחקי וידאו עם רובים גם? כן, יש. אם אתה מחפש את הדרך, זה נמצא בכיוון. לא, אני לא מחפש. אני חייב לעצור את הנבל המעצבן הזה. אני לא יכול אבל להגיע אליו. אולי אני אנסה למצוא משהו. איזה דלת. רק רגע, מה קורה פה? הדלת לעולם האמיתי נפתחת. כל מי שרוצה להגיע לסיור, אנא להיכנס מהר. כתוב כאן, זה טעות שלי, זה לעולם העמימי, כמו עממי רק, עם א' ולא. וואו. כניסה, זמנה האחרונה. אוקיי, אני נכנס, לא משנה אם זה יהרוג אותי. זה בטח יהרוג. טוב, אז הנה אני מגיע. ביי!
איפה אני? הגעתי לעולם האמיתי. אני מקווה שהוא עוד לא הספיק לפלוט למפעל הגיבורים. היי, אני נמצא במפעל? מדהים. חזרתי. ויש לי תותח חדש וחזק. אז אני רק... יש כאן קצר. אני לא יודע ממה. מערכת השיגור. הטיול עוד מעט נגמר. זה לא טיול! וואו! אוי לא, אין לי שום סיכוי להגיע יותר. עוד כמה זמן נמצא הטיול הבא לעולם האמיתי? הטיול הבא הוא של דקה אחת. מגיע עוד 28 ימים. אתה בטח תוחכים עליי! אז מה אני אמור לעשות עד אז? רק רגע. אני אחפש משהו במחשב שיעזור לי. יש לי מחשב. רק שנייה.